אחר צהריים טובים, ארבעה מחזורים לפני סיום העונה בליגה הלאומית, נוף הגליל, מארחת את הפועל ניר רמת השרון. הנה סמיר פרהוד, האם יעניש אותו סמיר פרהוד? אין כאן נבדל, בן מיזן, באחד על אחד, הנה הביטה! וואה, שוערים צריכים לדעת שכדורים כאלה מספחים אותם ואת הקבוצה. אסקיאס, מעלה את הכדור הזה, קול אלי אסקיאס, או פעם אסקיאס, שואל הכדור טוב, הנה הראשון, לא! בן הדדי, עשה זאת נכון, אבל הכדור הזה ליד העמוד, יופי של פתיחה. של הדדי שולח כדור טוב ללבנת, לבנת משתלט על הכדור, מה עושה לבנת? אחת, לבנת! היכנת נכון, מה עם ביתה, ניב, לבנת נגיעה ראשונה של עמית יבר בראום עם הכדור, קרן לטובת רמת השרון, הכדור עולה גבוה, הנה הנגיחה, וואה, יש כאן קרן, לא, השופט אומר שלא. תראו את הריצה של קולי, מנסה לעבור את אליק אייל, קולי עובר אותו, הנה קולי, יאללה יא קולי, הנה הרוחב של קולי! האם השופט אומר, הכדור עובר את הקו? נשמח לבדוק כל רמת השרון על הרגליים, והשופט אומר, הכדור לא עובר את הקו. רגע של מחלוקת, כולם תופסים את הראש, איפה הנץ? מה אומרים החבר'ה שם? האם רמת השרון מקופחת, והאם הכדור עובר את הקו? כל כך קשה להסתכל מהזווית ולקבוע, ואשמח שהחבר'ה שם באולפן יעזרו לנו לבדוק האם... עוד צהוב, כמה צהובים מחלק, כמה צהובים מחלק? חמישי. חמישה צהובים חלק, שם השופט, שישה צהובים. מתחמם, מתחמם שם. אדום, רייכרד, אדום, רק נכנס, מקבל אדום. מה אתם אומרים חבר'ה? עוד כאן, מחפש את הראשון, לאחר הביצוע הנפלא של שדו. עכשיו הכדור הזה מסובב של חוסן סאליה, הכדור מגיע, מי ידחק אותו פנימה? בטח שחת אפס! חיכינו, חיכינו, חיכינו! את השער הכל כך יפה ראינו! ותראו את החגיגה, תראו את השמחה. כל אנשי נוף הגליל קופצים, שמחים ורוקדים. אוי, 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 אוי. מה עובר הרמת השרון? ואיך מכדור נייח לא שומרים את השחקן שכובש, שתכף, תכף יקום. נוף הגליל רוצה את השני, שדו למעלה, זה מסוכן. הנה ג'ובייר בושנק עם הכדור, מתקדם ג'ובייר בושנק, באחד על אחד. יאללה ג'ובייר, רץ ג'ובייר בושנק, מוסר את הכדור, הכדור עכשיו לסלח חוסיין! איזה גול נוף הגליל! כמה חיכינו לשער היפה הזה! ועכשיו אנחנו רואים את הדבוקה של האנשים, פעם אחר פעם, תוך דקה אחת, יופי של שמחה, והאיש בירוק שורק, שולח את רמת השרון, הכי הביתה שיש, והשמחה, כולה, מוטי, אבניר, נוף הגליל, וואו, איזה ביצוע נפלא. ועכשיו אנחנו רואים את הדבוקה של האנשים, פעם אחר פעם, תוך דקה אחת, יופי של שמחה, והאיש בירוק שורק, שולח את רמת השרון, הכי הביתה שיש, והשמחה, כולה, מוטי, אבניר, פעם.